תודה רבה ליפית. מאמנת. על עבוד התנאים האלה. מה צריך להחזיק? אני צריך להחזיק את זה. טוב, בסדר. היום אתם תראו אותי הרבה, זה יגרום לכם לרצות לחזור לגור עם אמא. בסדר? אז כאילו, תתרגלו. תראו, בפעם האחרונה שאני שמתי טמפון, אז רבין מת. ולא לא נראה לי שזה מקריות. כאילו. לא, גם בתכלס, כאילו, אל תסתכלו עליי ככה, אני לא בתולה כבר הרבה זמן. כאילו, אני משתמשת בטמפונים כבר מלא זמן. אז כאילו, אני לא בתולה. בסדר? וזה פשוט כאילו פחות אינטימי ממה שאמא אמרה לי שזה יהיה. כאילו, חשבתי שכאילו זה יותר כיף. לא יודע. אבל גם אני גם אוהבת לעשות, אני אוהבת סקס. זה לא קורה לי הרבה, הסקס, אבל כשזה קורה זה נחמד. גם המוטו שלנו בכניסה לבית, זה ליד, מתחת לברכת הבית, כתוב סקס מרפא הכל. חוץ מאיידס. אבל לא יודעת אם יצא לכם פעם לשכב עם מישהו שאוהב להתנקות אחרי הסקס. חוויה משונה. כאילו, אתם שוכבים באחד בתוך הסכלה של השני, ואז הבן אדם כאילו מוציא מגבון. וכאילו, בא לי להגיד לו, אחי, כאילו, סקס זה כמו ילדים. כאילו, מי שלא טוב לו להתלכלך, שלא יעשה. כאילו, מה הקטע? לא, זה גם לפעמים גברים נותנים מחמאות שכאילו, אני לא יודעת אם זה מחמאה. כאילו, אם מישהו אומר לי שיש לי בגד יפה, זאת אומרת לו, כן, זה, קניתי בברלין, כאילו, או לא יודעת מה, יש לך תספורת, כן, עלה לי 100 שקל. אבל כאילו, מה אני אמורה לעשות כשמישהו אומר לי, וואי, את כל כך צרה. תודה, אני עושה פילאטיס. כאילו, אני לא יודעת מה להגיד לו, כאילו. טוב, אז הסטנדאפיסט הבא שלנו הוא כמו מדונה, אין לו שם משפחה. קוראים לו סיימון גימל!